כן, מה השאלה? האם יש הבדל בין להכיל משהו ולקבל אותו לבין לרצות אותו? תראו, בואו נדבר על המושג להכיל. היה מישהו בפייסבוק אמר רוצה שנדבר על הנושא של הכלה. אפילו מישהו אמר שאני לא מכיל אנשים. מי זה? מישהו, מה אכפת לך? אני בשם מישהו, בסדר? מה זה משנה עכשיו? בכל מקרה, בואו נדבר על הנושא של הכלה. מישהו אמר שאני לא מכיל, כן מכיל וכו' וכו'. עכשיו בואו תבינו משהו מסוים, אוקיי? תבינו משהו מסוים. להכיל... כשאני נגיד אומר תכיל, תקבל, תרצה, נניח, מצד האמת זה אף פעם לא יכול להיות מדויק. למה זה לא יכול להיות מדויק? כי כשאתה אומר נגיד להכיל, אתה בעצם לא כולל בזה את הלא להכיל. עכשיו, בשרשרת, בנקודת מבט הראשונה, אתה לא יכול יותר להכיל מאשר לא להכיל. זאת אומרת, האם אלוהים מכיל את המציאות? תשובה, לא. למה לא? כי מכיל פירושו ההפך של לא מכיל. ואלוהים מכיל במרכאות את המכיל ואת הלא מכיל, או במרכאות הפרוחות, אלוהים לא מכיל גם לא את המכיל וגם לא את הלא מכיל. כאילו בשרשת, בנקודה הראשונה, האם אלוהים רוצה את כל מה שקורה? תשובה, לא יכול להיות תשובה לזה. אלוהים, כי אלוהים נמצא מעבר לרוצה לא רוצה, ומעבר לנפרדות של הרוצה לא רוצה. אתה יכול להגיד שאלוהים לא מכיל אף אחד, כי הוא לא רחוק מכולם, אתה יכול להגיד לא, הוא מכיל את כולם, כולם בתוכו. אתה יכול להגיד, איך שלא רוצה, אתה יכול להסתכל על זה, ושניהם יהיו נכונים. עכשיו, הרעיון הוא לכן, כשאנחנו משתמשים במילה תכיל, נגיד, או תרצה, או תקבל, נניח שזה אותו דבר, זה אותו דבר, זה תמיד לא יהיה מדויק. למה זה לא יהיה מדויק? כי כשאני אומר לך תכיל, אני בעצם אומר לך, תקשיב, לא להכיל זה לא טוב. וזה לא נכון, כי גם לא להכיל זה טוב. כשאני אומר לך תרצה, אני בעצם אומר לך, זה לא טוב אם אתה לא רוצה. וזה לא נכון, כי גם לא לרצות זה טוב. כשאני אומר לך, תשמח כאלוהים, זה גם לא נכון. ומה עם ההפך? מה ההפך? לא טוב? אבל אתה כמורה... לא, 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 רגע, שנייה, זה נושא אחר. אני מדבר ברמה העקרונית, קודם כל, לגבי נושא של להכיל. בסדר. כן, אבל יש עוד משהו נוצא לחדד. אני מדבר, ולכן, עכשיו, בדימוי, במילים, אנחנו אומרים תכיל. אבל תכיל את ההכלה... מנקודת מבט חיצונית להכלה אין הכלה. אז למה אתה קורא לזה תכיל? סתם, אתה רוצה להגיד לך, אל תכיל לי לא את ההכלה ולא את האי-הכלה. הנה, זה משהו מעבר, מה שבעצם עשיתי, עד שעת, האם זה שווה לזה? אמרתי לך, זה לא זה ולא זה. זה משהו מעבר אליהם. אבל זה משהו בלתי מוגדר, זה לא יכול להיות לך מוגדר. כן, ואת צריכה להביא שמחה. אני לא יכול לתת לך תשובה מוגדרת, אם בסוף תשמח. אי אפשר בסוף תשמח, ומה עם העצב? מה איתו? הוא לא טוב. אתה צריך להיות מחוץ לכל ההגדרות. עכשיו גם זה, מה זה מחוץ לכל ההגדרות? אז מחוץ לכל ההגדרות זה להכיל או לא להכיל? אתה צריך בו זמנית להכיל ולא להכיל. אבל אתה כל הזמן משתמש במושג הזה לרצות. נכון, כי זה בדימוי, בשפה שלנו אנחנו קוראים לזה לרצות. אני אין לי בעיה מהעכשיו כל פעם להגיד אל תרצה. כל מה שקורא לך אל תרצה. בסוף תגיע לאותו נקודה, זה לא משנה. אם לא תרצה שום דבר, אתה תהיה, הכל יהיה לך טוב באותו מידה. למה רע לבן אדם? רק למה רע לבן אדם? רק כי הוא רוצה משהו אחד, יותר משהו אחר. אם אתה לא רוצה שום דבר, אז לא רע לך. על אותו משקל, אני מוצאת שלפעמים, כאילו אין מילים שיכולות לתאר את אוקיי. את הנושא הזה. כשאנחנו משתמשים במילים שאנחנו יודעים ומכירים. אבל אם את מתארת עכשיו, איך את מתארת? על ידי שאת אומרת אין מילים לתאר, זה גם תיאור. נכון? כן. תאר, אתה אמר, אתה יודע, הדבר הזה וזה אי אפשר לתאר אותו. אז תיארת אותו. זאת אומרת, אנחנו משתמשים בברירת מחדל שאנחנו מכירים. נכון. ואין לנו את המילה היותר מדויקת לתפיסת המציאות כפי שאנחנו רואים אותה כעת. לא אין לנו את המילה, אין לנו את היכולת לחשוב אפילו. אי אפשר לתפוס את זה במחשבה. אם היה במחשבה, היה אפשר לדבר במילה. אבל אנחנו מנסים במחשבה להגיד דבר והיפוכו. ובמחשבה לא נכנס דבר והיפוכו. אז איך תכניס לדיבור? אז בדיבור אנחנו אומרים דבר והיפוכו. כשאני אומר לך, זה גם ככה וגם ההפך, אני בעצם מנסה להכניס לך, תבין שזה משהו שלישי, שהוא גם זה וגם ההפך. שהוא לא נתפס בשכל. שהוא נתפס, אבל לא נתפס בצורה מוגדרת. כשאני אומר לך, זה גם מה אתה צריך לחוות, אתה בסוף צריך גם לרצות את זה וגם לא לרצות את זה. מה בעצם אמרתי לך? אתה בסוף צריך לעשות דבר אחר, שיש בו גם לרצות וגם לא לרצות. עכשיו, מה זה? תחפש, אבל בעיקרון זה גם 100% לרצות, גם 100% לא לרצות, מבחוץ.
שזה משהו כביכול לא מוגדר, שגם זה... שגם זה עצמו מוגדר, וזה לא נכון. כי אתה צריך בסוף להיות גם זה וגם ההפוך שלו. אתה בסוף צריך להיות גם ב-100% רוצה, 100% לא רוצה כאחד, וגם בזמנית להיות בנפרדות של קצת רוצה, קצת לא רוצה. כל צורה שלא תגדיר את זה, זה... אז לרצות משהו, דוגמה, כשדוגמה קורה זה משהו רע. להכיל אותו, זה לא אותו דבר כמו לרצות אותו. כי אם היית רוצה אותו, לא יודע לך... אתה עושה משחק מילים, כי גם להכיל אותו זה לא טוב, וגם לרצות אותו זה לא טוב. מי מחליט? אולי לרצות זה מה להכיל, אולי להכיל זה מה לרצות, מי מחליט לך? אוקיי. השאלה, מה אתה מגדיר להכיל? למה אנחנו משתמשים במילה להכיל? כי להכיל זה כאילו מכיל, מקיף את הכל. אבל מה לא מכיל? ההכלה, את האין הכלה, את הדוגמה. אבל גם לאין הכלה יש מקום, אתה לא יכול להיות בהכלה. כאילו, כשאתה אומר תכיל, אתה בעצם אומר אל תהיה באי הכלה. אז זה גם פספסת. הבנו את התשובה לשאלה הספציפית הזאת? אז מה את הבנת? זאת אומרת, אין רוצה ולא רוצה. צריך את שניהם ביחד. זאת אומרת, מעבר להם. הבנו?